الحين رمين وانا رمين انا رمين شكرا لله شعربي وصلت الكوم مع هو كميتين مشروعات في مصر من مصرين אני אגיד מה שאמרתי שנה שעברה. הרבי אמר שאנחנו בדור האחרון של הגלות והדור הראשון של הגאולה. זה לא מסתדר. אם אנחנו בדור האחרון של הגלות, אנחנו לא התחלנו את הגאולה. אם אנחנו בדור הראשון של הגאולה, אז אין גאולה. אנחנו בדור הראשון. איך זה מסתדר? איזה שם מפרשים? אני אגיד לך את הפירוש שלי. הרבי אומר שיש אנשים שלא יכולים לקבל את הגאולה. חבלניקים לא יכולים לקבל. תראה כל הצרות שיש בעולם. תראה כל מה שיש בעולם. ויש עליהם על מה לסמוך. ויש אנשים שאומרים מה פתאום? אנחנו בדור ראשון של גאולה. אז הרבי אומר, אני מזכיר עם שניהם. מי שאומר שאנחנו לא התחלנו את הגאולה, אני מסכים איתו. אין לך רשות לשנוא אותו. להתווכח זה מצווה, להתווכח טוב טוב מאוד. אבל אין מקום לשנאה. אין מקום לשנוא אדם שלא מחזיק כבוד. אני חושב שזה הסוד של הארמון. אנחנו צריכים לבנות ארמון לרבי. והרבי הוא יחליט, הרבי הוא מלך המשיח, בוודאי, אני חושב, אבל יש אנשים שיש להם דעות אחרות, וכל הכבוד להם. הארמון צריך להיות לכל אחד, הרבי הוא יחידה. יחידה זה לא מוגדר. יחידה זה לא שולל שום דבר, כולל את כולם. זה הארמון צריך להיות. סמל את הכתר, את היחידה של המלך. כל עוד אני חושב שלא בונים את הארמון לרבי ונותנים לרבי להחליט, אז אנחנו רואים, זה מזכיר לי את הסיפור של רבי ליביץ ובודיצ'ה עם כפרות ובעת כל הכוונות על פי האריזה, על פי הרמה, על פי ה... לקח את ה... עשה את הברכה על השחיטה והתעמק בכל מילה ומילה, והיד זה ה' והסכין זה ה' וכל זה כיוון, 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 לקח כל כך הרבה זמן לכוון, וכל הכוונות היו מדויקות. התנאי ברח, הוא אומר, יש לי את כל הכוונות, אבל איפה אתה נבוא? כל הכוונות על הארמון יש לנו, אבל איפה הארמון? הארמון זה התיקון, זה האורות אותו וכן בתיקון. תיקון פירושו כמו מלך המשיח, מלך מצווה האנשים, איך אומרים? קיסר ופלגי קיסר. קיסר פירושו הוא יוצא דופן לגמרי. ומצווה לנו לעשות מלך, מצווה לנו לעשות דבר שאנחנו לא רוצים לעשות, נגד הטבע שלנו, נגד הבנה שלנו. כל עוד שאנחנו לא מכניסים קצת מהאנטי עצמנו, שלא עושים מה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו מבינים. כל עוד שאי אפשר, שאנחנו לא קוראים את השני, מפני שהדבר שלו שונה משלנו, אני חושב, הוא רוצה שאני אדבר, אז אני אומר שזה מה שמכיר את הארמון. הארמון זה מס...
אנחנו לרבי. הרבי יחליט, הרבי יגיד, הרבי יכניס לכל ארבע חמישיות אלו שלא יצאו ממצרים, שכולם ירצו, כולם הלב, כל לב וכל נפש וכל מאוד, ירצו לפעילות, להגיד יחי אדוני אומר לרבי המלך משה ואומר,